היי, ברוכים הבאים לדנקן. השיעור שלנו היום יעסוק בתספורות גברים. היום אנחנו נלמד איך אנחנו מדרגים שיער קצר, איך לעבוד עם מכונת תספורת, איך לעבוד עם מכונות פיניש שיעזרו לנו לקבל מסגרות יפות בשיער. הכי חשוב, איך לעבוד עם התאר שלנו. חברים, המטרה של השיעור היום זה להצליח בתספורות גברים יותר טוב מתמיד. תשארו איתנו, זה הולך להיות שיעור מאוד מעניין. אז כך חברים, יש דבר חשוב שאנחנו חייבים לזכור כל הזמן. כשלקוח מגיע אלינו למספרה, הוא בודק אותנו במספר דברים. הוא רוצה לראות שירות, הוא רוצה לראות מקצועיות, הוא רוצה לראות זריזות בעבודה, והכי חשוב, הוא רוצה לראות תוצאות. אוקיי? על מנת שנגיע לשילוב של כל הדברים האלה, אני רוצה שתקפידו ותאזינו לכל הטיפים שאנחנו נפגוש בשיעור הזה. אוקיי, איך אנחנו עובדים בזריזות עם המכונה, איך אנחנו מגיעים לתוצאות מאוד יפות, איך אנחנו נותנים שירות מעל ומעבר למה שהוא מקבל במספרות אחרות. אז תקשיבו לטיפים האלה, אנחנו נפגוש המון טיפים מעניינים. למנת להגיע לתוצאות מאוד יפות בתספורות גברים, מאוד חשוב שנדע לשלוט בכל הכלים שעומדים לרשותנו במספרה. הכלים שעומדים לרשותנו זה מכונות תספורת, זה מכונות פיניש, זה המספריים שלנו, זה אתר שיעזור לנו לקבל מסגרות יפות. אז לפני שאנחנו מתחילים את השיעור, אני רוצה שנכיר את המכונות שיש לנו במספרה. כך חברים, מה שאני מחזיק ביד זה המכונה של פנסוניק. הרבה ספרים מתייעצים איתי, דניאל, איזה מכונה כדאי לקנות על מנת לעבוד תספורות גברים ולהגיע לתוצאות מושלמות. המכונה שאני מחזיק ביד נקראת פנסוניק מדגם של ER-1611. היתרונות של המכונה הזאת, גם כן, היא קלה ביד, קל להחזיק אותה, אין לה משקל, יהיה לנו מאוד קל לדרג איתה. יש לה גלגל כאן שנותן לנו שלבים. אם אנחנו רוצים דירוגים מאוד קצרים, לעבוד עם דירוגים של 0.5, 0.8 מילימטר, אוקיי, אנחנו יכולים לעזר בגלגלת שלנו וכל פעם לעבוד עם דירוגים שונים. בסדר? מעבר לזה, אנחנו רוצים דירוגים שהם עם קצת יותר שיער, אנחנו יכולים לחבר לה את השלבים שהם מצטרפים למכונה. אתם תשימו לב שיש לכל שלב שתי גדלים. אתם יכולים לחבר את השלבים הקצרים ביותר, אוקיי, זה מגיע 3 מילימטר ו-4 מילימטר. נחבר את השלבים למכונה, זה קלי קלות. אנחנו מניחים את השלב, ממקמים אותו, ומכניסים אותו פנימה. אנחנו נרצה לעבור לשלב גבוה יותר, זה פשוט. אנחנו שולפים את הפלסטיק, שימו לב איך אני שולף את הפלסטיק. עם האצבע, נותנים לחיצה קטנה בצד, והפלסטיק שלנו בחוץ. אנחנו נהפוך את הפלסטיק, נמקם אותו שוב פעם ויכולים לעבוד עם מספר יותר גבוה. בדירוגים עם מכונת תספורת אנחנו תמיד נתחיל או מהדירוגים הכי קצרים באזורים של המסגרות והעורף ונתקדם לאט לאט עם מספרים גבוהים יותר, או שהפוך, אנחנו נעבוד עם המספרים הגבוהים יותר באזורים העליוניים ולאט לאט אנחנו נרד למספרים נמוכים יותר באזורים של המסגרת והעורף. בואו נכיר את המכונת פיניש שלנו. מכונת פיניש שאני מאוד ממליץ עליה בחום זה המכונת פיניש של מוזר. היא נקראת חורה מיני. אתם יכולים להגיע איתה למסגרות מושלמות, פשוט בלחיצת כפתור אחת אנחנו נהפוך את המכונה ונצייר את המסגרות שלנו. היא קלה לאחיזה, יהיה לכם כיף להשתמש איתה, תאמצו את המכונה הזאת. אז חברים, עוד טיפ מאוד חשוב לפני שאנחנו מתחילים לדרג, אני רוצה שתזכרו תמיד, אתם רוצים ליהנות ממכונות שיחזיקו לכם בעמל המון זמן, תקפידו כל פעם אחרי שימוש לקחת את המברשת הקטנה, כל המכונה מגיעה עם מברשת קטנה, קחו את המברשת הקטנה, תנקו את המכונה שלכם, תנקו את השלבים מסערות, תשמלו את המכונה אחת לשבוע, אתם תקבלו מכונה שתחזיק לכם בעמל שנים. בסדר? אז תקפידו לנקות את הפלסטיקים שלכם כל ערב, אם צריך אחרי כל תספורת, אחרי כל תספורת. בסדר? תקפידו לנקות את המכונות שלכם ואתם תהנו ממכונות שישרתו אתכם מלא זמן. אז בואו ניגש לתספורת ונראה איך כדאי וקל להתחיל לדרג את השיער. אני רוצה שנזכור תמיד, המטרה שלנו להצליח בתספורות גברים יותר טוב מתמיד. תזכרו שכל לקוח שמגיע אלינו למספרה רוצה, כמו שאמרנו, לראות מקצועיות, שירות, זריזות וכמובן תוצאות. בסדר? אז תקפידו לתת שירות טוב. לתת שירות טוב, חברים, זה להוציא קפה בזמן התספורת שיהיה בצד, זה להשקיע בחפיפה.
עשו חפיפה טובה לפני, שיהיה לקוח שלכם כיף לשבת ולהסתפר אצלכם. הם לא יודעים כמה שהתספורת תרוץ לכם הרבה יותר בכיף. דירו שתהיה אווירה טובה במספרה, מוזיקה טובה ברקע. כל הדברים האלה מאוד חשובים שהתספורת שלכם תצא פגז. בסדר? הגענו לשלב שהלקוח שלנו יושב, עטפנו אותו עם חלוק תספורת. אני מאוד ממליץ לכם לשים נייר צוואר, אוקיי? והשלב הבא שלנו זה הייעוץ. הייעוץ זה השלב הכי מכריע. בדרך כלל יגיעו לקוחות למספרה שהם יגיעו עם תמונה שהם ירצו שתקחו אותה לתמונה הזאת. יהיו לקוחות שיגיעו למספרה והם מגיעים בלי תמונה ויגידו לכם תעשו מה שאתם רוצים. מאוד חשוב שהתספורת שאתם יכולים לעשות ותהיה תספורת שהיא מאוד נוחה והיא מאוד פרקטית ללקוח שיושב אצלכם בכיסא. אם מגיע לכם מישהו עם שיער דליל, אז יש מצב שהוא לא ירצה תספורת מפוסחת מדי. אם יהיה לכם מישהו עם שיער עמוס, יכול להיות שהוא ירצה תספורת שהיא מאוד קצרה ומאוד כיפית, שהוא לא צריך להתעסק איתה. אז תקשיבו, תכניסו כמה מילים לייעוץ, תבדקו מה שיטת חיים, כמה פעמים מסתפר, באיזה תדירות. אתם רואים שלקוח שלכם מחפש להסתפר פעם בחודש, אז תלכו על תספורת שהיא קצרה. אוהב להסתפר כל שבוע, אז לכו על תספורת שהיא קצוצה. תקשיבו, תכניסו כמה מילים לייעוץ ותתחילו לעבוד. השלב הבא שלנו, שהחלטנו מה אנחנו רוצים לעשות, אנחנו רוצים מראה שהוא קצר, כיפי, קצוץ, אנחנו מתחילים לדרג. הגענו לשלב העיקרי שאנחנו מתחילים לדרג. אני רוצה שתשימו לב איך הלקוח שלנו הגיע. הוא הגיע כבר עם דירוגים בשיער. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נרענן את הדירוגים האלה. אוקיי, אז אני רוצה שנשים לב כמה קצר אנחנו רוצים לעלות עם הדירוגים. רוצים לעלות גבוה, נמוך. אוקיי, החלטתם מה הגובה של הדירוגים שאתם רוצים לקבל, אנחנו נתחיל לעבוד עם המכונה. השלב הראשון שלנו, אנחנו בוחרים את הגודל שאנחנו רוצים לקבל. מה שאנחנו נעבוד היום, אנחנו נעבוד עם 3 מילימטר. 3 מילימטר, חברים, יש מצב שהלקוחות שלכם יגיעו והם יקראו לזה מספר 1. אתם רוצים, יש מצב שיגיעו לכם מספר 2, הם מתכוונים ל-4 מילימטר. אוקיי, תמיד תזכרו שלקצר תמיד אפשר. אוקיי, תתחילו במספר גבוה יותר, תקצרו אם צריך, אל תתחילו מהכי קצר ואחרי זה תלכו לאיבוד. אוקיי, שמעתם רוצה מספר 1, רוצה מספר 2, זה 3-4 מילימטר. מספר 3 זה 6 מילימטר, זה הפלסטיק שבא אחריו. מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נתחיל לדרך בשיער מלמעלה ולאט לאט נשתלב לאזורים הנמוכים יותר עם המספרים הקצרים יותר. אז בואו תתקרבו אליי ונראה את זה מקרוב. אחרי שהחלטנו מה האורך שהגובה שהדירוג שאנחנו רוצים לקבל, תזכרו תמיד שיש לנו על המכונה הזאת גלגלת. הגלגלת הזאת, שימו לב מה קורה לשיניים שלי אחרי שאני מגלגל את השיער, את הגלגלת. הן מתרחקות מהסכין ומתקרבות לסכין. אני מגלגל את הגלגלת ימינה, שימו לב, אני מגיע שהסכין שלי מתקרב לדירוגים ממש קצוצים. מתגלגל אותו שמאלה, הסכין שלי מתרחקת, אני מגיע לדירוגים שהם יותר עם אורך. בסדר? תקפידו לעבוד עם הגלגלת, אתם רוצים דירוגים שהם מאוד קצוצים, גלגלו ימינה. אתם רוצים דירוגים יותר גבוהים, גלגלו שמאלה. אוקיי, אנחנו עכשיו נרד נמוך יותר. שימו לב שאנחנו רוצים לרדת נמוך יותר, אנחנו עובדים עם פלסטיק, במקום לעבוד עם 4 מילימטר, עם 3 מילימטר. ואנחנו נמשיך לדרג באזורים נמוכים יותר. בואו נמשיך. אפשר כבר עכשיו לראות את ההבדלים בצבעים. אתם שמים לב, באזורים שהשיער ארוך יותר, הוא נראה קצת יותר עברנו למספר נמוך יותר, הוא נראה כבר יותר מדורה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשלוף את הפלסטיק מהמכונה, נגלגל את הגלגלת שלנו למספר הכי גבוה, ונמשיך לשייף.
ואם אני רוצה שתשימו לב מה קיבלנו. שימו לב למראה המזורק שאתם מקבלים. כל פעם אנחנו יורדים ממספר אחד נמוך יותר על מנת לקבל מראה מדורק. עכשיו מה קורה שהגענו לאזור של הפירות? אנחנו פשוט נגלגל את הגלגלת, כמו שאמרנו, שמאלה. אנחנו מגלגלים אותה שמאלה, אנחנו נגיע למספרים שהם יותר קצרים. אוקיי, אנחנו עכשיו נתחיל לשייף את הפירות. הצלחנו לשייף את הפירות, מה שאני רוצה שנעשה, אנחנו נהפוך את המכונה ונמשיך לשייף בצורה כזאת על מנת לקבל אחידות גם בחלק הזה של הפיר. יופי חברים, מה הצעד הבא אחרי שקיבלנו דירוגים יפים? הצעד הבא שלנו זה לעשות את אותו הדבר מלמטה למעלה. זה עניין של שתי רגעים, אתם תראו שאתם עושים את אותו הדבר מאוד מהר. אנחנו מגלגלים שוב פעם למעלה וממשיכים לשייף. חברים, טיפ מאוד חשוב. כל שלב של התספורת, בין שאתם מדרגים צד אחד, מאוד חשוב שתעברו לצד השני ותעשו את אותו הדבר. בסדר? אתם זוכרים את הגובה של הדירוגים שלכם, אתם זוכרים את המעברים של השלבים של הפלסטיק, איך כל פעם ויתרתם על הפלסטיק הגבוה, שדרגתם אותו לפלסטיק נמוך יותר, המשכתם לדרג. מה שעשינו בצד ימין, אנחנו עכשיו נעשה בצד שמאל. שייפתם את הפירות, אתם משייפים את הפירות באותו צד, בו זמנית. בואו נעבור לצד השני ונראה את זה מקרוב. יופי חברים, הגענו לצד השני. אני רוצה שתזכרו שוב פעם, כל פעם לפני שאתם מתחילים לעבוד, אנחנו מתחילים לעבוד מהמספרים הגבוהים למספרים הנמוכים. אוקיי, אני לא רוצה שתתרגלו לעבוד מהמספרים הנמוכים למספרים הגבוהים מסיבה מאוד פשוטה. רואה הרבה מעצבי שיער שמתחילים ונגשים. ניגשים לדרג את השיער או לשייף, אפשר לראות את זה אפילו על דור שלנו היום. ברגע שמשייפים מהאזור הקצר ביותר ונכנסים עם המכונה, שימו לב מה קורה. נוצרים פסים כאלה על השיער. על מנת למנוע את הפסים האלה, תמיד מומלץ להתחיל במספרים הגבוהים לנמוכים. ברגע שניכנס עם מספר קצר, עם חצי, ונתחיל לשייף את המכונה, מה שיקרה שאני אגיע לאזור הזה, יבצר לי פס שאני לא רוצה. מה שאני רוצה, שתתחילו מהאזורים הגבוהים, וכל פעם תרדו שלב בשביל למנוע מצב של פסים לא רצויים. אוקיי, זכרתי שאנחנו עובדים 4 מילימטר, וזה היה האזור שאנחנו רוצים להתחיל לדרג ממנו. אז אנחנו נתחיל לשייף מהאזורים האלה. אנחנו נסיים לשייף עם האזורים האלה, אנחנו נחליף ל-3 מילימטר, ונדרג נמוך יותר. נסיים את האזורים האלה, אנחנו נשלוף את הפלסטיק שלנו ונשייף את האזור של הפירות. המטרה שלנו שיהיה לנו חיבור מושלם כל האזורים הצדדיים. זה מה שאני רוצה שנשאף אליו, חיבורים מושלמים באמצעות המכונת הספורט שלנו. אז בואו נמשיך.
מה שאני רוצה שנשים לב אליו, זה החיבורים המושלמים שקיבלנו באמצעות המכונה. שימו לב כמה זה היה פשוט. התחלנו מהאזורים הגבוהים יותר, עברנו למספר נמוך יותר, ובאזורים האלה כבר שלפנו את הפלסטיק שלנו. אוקיי, המטרה שלנו זה לקבל אחידות מושלמת, בלי קווים מיותרים, בלי קווים לא רצויים. אוקיי, בשלבים יותר מתקדמים בתספורת, אנחנו ניתן עוד שיופים מהאזורים הקדמיים לאזורים האחוריים. בינתיים מה שעשינו, יצרנו דירוגים מלמטה למעלה. בשלב המתקדם של התספורת, אנחנו נשאף את השיער מהאזורים הקדמיים, לחלקים האחוריים. אז בואו נמשיך לחלק האחורי. אבל מה שעשינו עד עכשיו, זוכרים, עבדנו עם הפלסטיקים של 3 מילימטר ו-4 מילימטר. עכשיו אנחנו נעבוד עם פלסטיק שהוא אחד גבוה יותר. פלסטיק הזה מגיע בשתי גבעים, 6 מילימטר ו-9 מילימטר. אם עבדנו עם 3 ו-4, הצעד הבא שלנו זה 6 מילימטר. אנחנו נחבר את הפלסטיק שלנו. חיברנו, תוודאו שהפלסטיק יציב, שהוא לא ישלף לכם החוצה. פלסטיק יציב, אנחנו יכולים להמשיך לדרג. אני רוצה שתזכרו תמיד, אנחנו מתחילים מהאזורים הגבוהים ויורדים למטה. אז בואו נתקדם. נעשה את אותו דבר גם בצד השני. מה שאני רוצה שנזכור כל הזמן, שאנחנו עובדים במכונת תספורת, מאוד חשוב שנוודא שהכוח שלנו יושב בצורה שנוח לו, שנעים לו, בסדר? במידה וגם לכם, לא נוח לכם לעבוד, תמקמו את עצמכם טוב, תסתכלו על עצמכם גם במראה, תבדקו שהעמידה שלכם יציבה, שהגב שלכם ישר, שנוח לכם לעבוד. אני רוצה שגם מעבר לטכניקה של מה אני עושה עם המכונה, תצלמו גם איך אני מחזיק אותה. מאוד חשוב שהאחיזה שלכם, שאתם מחזיקים את המכונה, תהיה אחיזה קלה. לא רוצה שתתרגלו להחזיק את המכונה בצורה קשה מדי. תתרגלו למקם את המכונה באזורים האלה עם האצבעות, שיש לכם שליטה, שאתם יכולים להזיז את המכונה בקלי קלות. שימו לב איפה אני מחזיק את המכונה, אני מקם אותה באצבעות האלה. ואז אני יכול לשחק עם הדירוגים, קל לי לזוז עם המכונה. אוקיי, אני לא מחזיק אותה בצורה כזאת. ממש בצורה עדינה, שימו לב שהמכונה ממש מגיעה בזוויות כאלה שמתלבשו לכם על היד בצורה מאוד נוחה. אוקיי, יש לכם אחיזה טובה, לקוח שלכם יושב בנוח, אתם עומדים טוב, תמשיכו לדרג. דרך אגב, הכיסא שלכם הוא עולה ויורד. אז אם הלקוח שלכם גבוה מדי, אם ממליץ לכם, תורידו אותו כמה שיותר נמוך. שיהיה לכם כיף ונוח להגיע לכל אזור בשיער. יש לקוחות שמגיעים אלינו למספרה, יש להם המון צמיחות בשיער. השיער שלהם לא צומח לאזור אחד. אנחנו כל הזמן נטייל עם המכונה ונזוז נגד הכיוון של הצמיחה של השיער. בואו נמשיך ונתחבר לאזורים הגבוהים יותר. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו נשלוף את הפלסטיק שלנו ונעלה למספר אחד גבוה יותר, ל-9 מילימטר. אני רוצה שתוודאו שוב פעם. פלסטיק נכנס טוב למכונה, יש לכם יציבות, אנחנו יכולים להמשיך לדרג.
כמו שאתם שמים לב, המטרה שלי זה לקבל חיבור יפה מכל מקום שאני אסתכל על הדירוגים שלי. אנחנו לא רוצים לראות קווים לא רצויים, רוצים לראות שילובים יפים שמכל זווית התספורת שלנו תיראה מיליון דולר. אוקיי? השלב הבא שלנו זה להתחיל לשייף את האזורים בין הצדדים לחלק העליון. יופי חברים, אחרי שסיימנו לדרג את האזורים של הצדדים והחלטנו מה האורך שאנחנו רוצים באזור האחורי, מה שנשאר לנו לעשות זה לשייף את האזורים ואת החיבורים בצדדים. אוקיי, אז לפני שאתם מתחילים לשייף, תחליטו מה האורך הרצוי שאתם רוצים בחלק העליון. אתם רוצים את החלק העליון קצר, אתם רוצים להשאיר קצת מקום למשחק. אולי אנחנו רוצים לשים קצת וקס, ג'ל בשיער, אנחנו לא נכסח את החלק העליון. אנחנו רוצים לעשות תספורת שהיא קצוצה וקצרה, בלי לשים חומרים, אנחנו נעבוד עם השלבים והפלסטיקים שלנו במכונה. אוקיי, בשלב הזה של השיופים חברים זה שלב מאוד קריטי. בשלב הזה הרבה מעצבי שיער נתקעים כי הם לא מצליחים להגיע לחיבורים מושלמים. אז יש טכניקה אחת שאני מאוד ממליץ עליה בחום. זה הטכניקה הזאת של לעלות ולשחק עם המשלבים של הפלסטיקים. אם עבדנו עם 9 מילימטר, אנחנו נתחיל לעבוד עכשיו עם 12 ו-15. זה הפלסטיק השלישי שמגיע עם מכונת הספורט שלנו. זה הפלסטיק הגדול ביותר. בפלסטיק הזה אתם תצליחו לשייף ולהגיע לדירוגים מושלמים. הטכניקה השנייה, טכניקה שהרבה מעצבי שיער אוהבים להשתמש בה, אני לא מוצא בה הרבה יתרון כי זה לא דורש מאיתנו עוד זמן. הטכניקה עושה אומרת כזה דבר. אנחנו מסרקים את השיער עם הצמיחה, אנחנו מלבישים את המסרק פנימה ומשייפים עם המכונה שלנו. לא ממליץ לכם בחום להשתמש בטכניקה הזאת, כי לפעמים הטכניקה הזאת יוצרת חורים בשיער. אתם רוצים לקבל טכניקה מושלמת? תעבדו עם הפלסטיקים. פלסטיקים יקצרו לכם את הזמן של התספורת, תגיעו לתוצאות מושלמות ברגע. אז בואו נעבוד, אם עבדנו עד עכשיו עם 9 מילימטר, אנחנו נעבוד עכשיו עם 12 ו-15 על מנת לקבל חיבורים מושלמים בחלק העליון. קיבלנו חיבור יפה, אנחנו עושים את אותו הדבר גם בצד השני. חברים, שימו לב, אני תמיד עובד עם המכונה נגד כיוון הצמיחה. אתם רוצים להגיע לשיופים מושלמים ולדירוגים מושלמים במינימום זמן, תעבדו נגד הצמיחה. תטיילו עם המכונה, מלמטה למעלה, מקדימה אחורה, כל הזמן תשחקו עם המכונה שלכם על מנת לקבל שיופים וחיבורים מושלמים. אחרי שקיבלנו שיופים יפים בצדים, אנחנו נתחיל לעבוד על החלק העליון. חברים, בואו נסכם מה עשינו עד עכשיו. עבדנו עם הגבהים של 3 מילימטר ו-4 מילימטר באזורים של הצדדים. נכון? באזור האחורי עבדנו עם 6 מילימטר והתחלנו את השיופים שלנו עם 9 מילימטר. שימו לב, אנחנו כל פעם עולים בשלב עם המכונה. את החיבורים מהצדדים עבדנו עם 12 מילימטר, הצד הבא שלנו נעבוד עם הפלסטיק הכי גבוה. חובר את הפלסטיק הכי גבוה, 15 מילימטר, ואנחנו נגד כיוון הצמיחה, אנחנו נתחיל לגזור את השיער. אני רוצה שתתרגלו תמיד לעבוד בשיתוף פעולה עם המסרק שלנו. המסרק שלנו הוא כלי מאוד חשוב בתספורת כפרים. גם אם אתם לא רואים בו שימוש, תמיד שהוא יהיה ממוקם ביד שלכם. גזרתם עם המכונה? תסרקו את הקבוצה שגזרתם. שוב פעם, אנחנו גוזרים ומסרקים. גוזרים ומסרקים. בואו נמשיך.
רוצה שבשלב הזה, כשסיימתם לעבוד על החלק העליון, תבדקו את עצמכם. הרבה פעמים נשארת שערה ארוכה, תבדקו את התספורת שלכם, אולי אפילו כדאי להמשיך את הדירוגים האלה גם מהצדדים. אוקיי, תמשיכו לעשות את אותו הדבר גם מהצדדים בשביל לוודא שהתספורת שלכם נראית פגעת. אחרי שסיימנו לדרג את כל השיער, מה שנשארנו לעשות זה להתחיל לעבוד על המסגרות. אני רוצה שנקבל מסגרות יפות, ומסגרות יפות אנחנו יכולים לקבל באמצעות המכונת פיני שלנו. אז אנחנו נתחיל מהחלק האחורי, מהחלק של העורף. אנחנו נתכנן מסגרת יפה, אוקיי? ואחרי זה נתקדם לשלב המכריע, לשלב של הפאות שלנו. אז בואו נעבור לחלק האחורי. ובשלב הזה שאנחנו עובדים על המסגרת שלנו, מאוד חשוב זה לא לעלות גבוה מדי. אם צריך אפילו, תשלפו, תפתחו את החלוק שלכם, או שאפילו תורידו את הנייר צוואר. בסדר? אני רוצה שתשימו לב לגובה של הצוואר. הרבה פעמים אנחנו עולים במכונת תספורת גבוה מדי, ומה שקורה, נהיה לנו צוואר ארוך מדי. אוקיי? אז אני רוצה שתימנו מזה. אם צריך, תפתחו את החלוק שלכם. אני רוצה שתמיד תתחילו את המסגרת כמה שיותר נמוך. אני רוצה שתחשבו כמה שיותר צוואר קטן יותר. במקרה של היום אני לא רוצה מסגרת שהיא ישרה מדי, אני רוצה מסגרת שהיא קצת יותר מעניינת. אוקיי, אז אנחנו נתחיל מהחלק הנמוך ביותר, ואנחנו נתחיל למקם את המכונה שלנו. שימו לב איך אני עובד. אני קודם כל ממקם את המכונה רק בשביל להחליט את האורך של המסגרת. אותו הדבר אני אעשה גם בצד השני. אני רק ממקם את המכונה ומחליט בגובה של המסגרת. אחרי שהחלטתי מה הגובה בצוואר, אנחנו נעשה את אותו הדבר גם בצדדים. אנחנו ממקמים את המכונה ורק מציירים את המסגרת שלנו. השלב הבא, אחרי שציירנו את המסגרת, זה להתחיל לנקות את השיער מסביב. אז בואו נמשיך. כמו שאמרנו, מה שאנחנו עושים בצד אחד, אנחנו עושים אוטומטית בצד השני. הצד הבא, נעבוד על המסגרות. עכשיו נראה את זה גם בצד השני. חברים, מה שחשייה הפלטה שאנחנו עובדים עם המכונת פיניש, שהיא עובדת על מספרים מאוד נמוכים, למספרים שהם הכי קרובים לאפס. אוקיי, אז הכי חשוב, ותמיד לצייר עם המכונה את המסגרת שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים מסגרת ישרה, אנחנו מציירים אותה בצורה ישרה. רוצים לתת לה טיפה זווית, אנחנו מציירים את הזווית שלנו. אוקיי? מה יקרה אם אני רוצה מסגרת שהיא מעוגלת? אז אחרי שציירתי את המסגרת, אני פשוט מהצד נותן שיוף קטן, ואז אני מקבל מסגרת עגולה יותר. אוקיי, אחרי שסיימנו לצייר את המסגרת שלנו, מה שישרנו לעשות זה לנקות את השיער מסביב. אנחנו עדיין לא מנקים עם הטער, אנחנו מנקים עם המכונה. איך מומלץ לנקות את השיער מסביב? אנחנו פשוט עובדים, מדליקים את המכונה ומנקים לתוך השיער. אוקיי, נגד את כיוון הצמיחה. Thank you.
רואים, אני רוצה שנקפיד תמיד, כשאנחנו עובדים במכונת פיניש, יש הרבה גברים שמאוד רגישים באזורים האלה של העורף. כשמחזיקים את המכונה, להחזיק אותה בעדינות. השתדלו שהתהליך הזה הוא לא צורב באור. תעבדו בעדינות, תשתדלו גם שהאור בעורף יהיה מתוח. אתם בקשו מהלקוח יפה להוריד את הראש קדימה, האור מתוח באזורים האלה, אתם יכולים לעבוד ולקבל תוצאות יפות. כשקיבלנו מסגרת יפה, אנחנו נעבור לאזורים של הצדדים על מנת לקבל גם מסגרות יפות בפאות. בואו נעבור קדימה. יופי חברים, באזור הזה של הפאות, הרבה לקוחות יעדיפו פאות שונות. יהיו לקוחות שיעדיפו פאות שהן יותר שפיציות, לקוחות שיעדיפו פאות שהן יותר מלבניות. אתם מגיעים לשלב הזה של הפאות, תתייעצו עם הלקוחות שלכם מה הם מעדיפים. חבל שהתספורת תראה $1,000,000 והלקוח שלכם יתבאס בגלל שהפאה זה לא בדיוק מה שהוא רוצה. אז בשתי מילים תסכמו מה הפאה שהוא מעדיף, אם הוא מעדיף שהיא תהיה יותר מלבנית, יותר צרה, יותר רבה, יותר ארוכה, יותר קצרה, כל השאלות הקטנות האלה יסגרו לכם את התספורת בצורה מושלמת. מה שאנחנו רוצים להדגים היום זה איך אנחנו מקבלים פאות שהן יותר צרות ולא כאלה רחבות. עד לקבל פאות יותר צרות, מה שאנחנו נעשה, אנחנו שוב פעם, אנחנו נצייר את המסגרת שלנו ונדחוק את המכונה פנימה. אחרי שיש לנו פאה יפה, אנחנו נשייף על מנת לקבל חיבור מושלם. כמו שאתם שמים לב, אני שם דגש למנוע כמה שיותר פסים לא רצויים באזורים שאני מדרג את השיער. זוכרים מה אמרנו? אחרי שהגענו לשלבים האלה אנחנו נתחיל לדרג את השיער מהחלק הקדמי לחלק האחורי. זה דבר שאני תמיד משאיר לסוף התספורת. זוכרים מה אמרנו? אנחנו עושים משהו בצד אחד ואנחנו אוטומטית עוברים לצד השני לעשות את אותו הדבר. יופי, אז השלב הראשון זה להחליט על המסגרת שלנו. בשלב השני, אנחנו דוחפים את השיער פנימה על מנת לקבל תוצאות יפות. השלב השלישי זה לשייף על מנת למנוע קווים לא רצויים. חברים, אנחנו מגיעים לחלק שהוא מאוד חשוב בתספורת. זה הפינישים, זה אוטוטו, אנחנו מורידים את החלוק. בסדר, אנחנו רוצים שהלקוח שלנו ירגיש $1,000,000. דרך אגב, הוא מסתכל עלינו במראה כל הזמן. בודק את התספורת שלנו, את הדירוגים שלנו. אז אני רוצה ששוב פעם, לפני שאתם מורידים חלוק, לפני שאתם שולפים את התאר לנקות את המסגרות שלכם, תמיד תבדקו את התספורת שלכם שיושבת מושלם. בסדר? תפסו את המכונה ביד. תראו על התספורת שלכם מאוד בזריזות. זוכרים מה אמרנו? אנחנו לוקחים את המכונה ומשייפים הכל חלק האחורי, זה מה שאנחנו נעשה עכשיו. בצורה מאוד זריזה, אנחנו נעמוד על המסגרות, על התספורת, לקבל שילובים מושלמים, ואז לשלוף את התאר שלנו ולנקה את הלוק.
אבל אם זה אתר שנפגוש במספר, התפקיד של אתר זה לנקות לנו את המסגרות, זה לנקות לנו את האזורים של הפאות. בסדר? אני רוצה שאתם עובדים עם אתר, תעבדו בזהירות. לפני שאתם מתחילים לעבוד איתו, תתאמנו על האחיזה הטובה באזורים של הידיים. תחזו בתא כמו שאתם שמים, לב, הוא בנוי בצורה כזאת שיהיה לכם נוח להחזיק אותו עם הידיים. אנחנו ממקמים אותו עם האצבעות, יש לנו אחיזה טובה, אנחנו שולפים את הפלסטיק שלנו ומתחילים לעבוד. אני רוצה שתתקרבו אליי ותראו איך אנחנו מחזיקים את התא בצורה הכי יציבה. כמו שאמרנו, יהיו הרבה לקוחות שהם מאוד רגישים באזורים של הצוואר. מה שאנחנו נעשה, אנחנו נרטיב את הידיים עם מעט שפריצר, עם השפריצר, עם מעט מים, ותרטיבו את האזורים של העורף. הרעיון הוא לרכך את הסיבים, את השיער ואת האור, על מנת שלא יישאר גירוי והדמומיות על האור. מה שאנחנו נעשה, שוב פעם, אנחנו נוריד את הראש למטה, תבזו. שהצוואר והאור מתוח, ואתם יכולים להתחיל לנקות את כל האזורים שגזרתם מקודם עם המכונת פיניש. אנחנו נמתח את האזור של האור, נמקם את התער שלנו באזור שסימנו מקודם, ונתחיל לנקות כלפי מטה. מאוד חשוב שהניקיון הזה יתבצע מאוד מאוד בעדינות. שימו לב איך אני מחזיק את התער עם יד שמאל. אני מותח את האור ועם יד ימין אני מניח את התער ומנקה אותו כל פעם בצעדים קטנים כלפי מטה. אנחנו מניחים את התער למסגרת ובצעדים קטנים אנחנו יורדים למטה. נעשה את אותו דבר גם בצדדים. שימו לב, אנחנו מותחים את האור עם יד שמאל, יד ימין ממקמים את התער ומתחילים לנקות. האצבעות שזזות זה האצבעות האלה. שתי האצבעות האלה יעזרו לכם להזיז את התער בקלי קלות. אנחנו ממקמים את התער ובצעדים קטנים מתחילים לנקות. מאוד חשוב שהשלב הזה של עבודה עם אתר, שלא תמערו בקטע הזה. תעבדו בעדינות, תתרגזו ואתם תגיעו לתוצאות יפות ונקיות. נעשה עכשיו את אותו הדבר גם בצד השני. כמו שאמרנו, עם יד שמאל אנחנו מותחים את האור, עם יד ימין אנחנו ממקמים את אתר ומנקים בעדינות. תוודאו תמיד שהאור מתוח. הצעד הבא, לעבוד על המסגרת מלמטה. אז שוב פעם, אנחנו נמקם את התער שלנו ונתחיל לנקות. תעשו את זה בצעדים קטנים. התהליך גם לא יהיה כואב, גם תקבלו תוצאות יפות. דרך אגב, בשלב הזה אתם יכולים להתייעץ עם הלקוח שלכם. הוא רוצה לרדת עם הניקיון יותר נמוך, רוצה לרדת יותר עם הניקיון יותר נמוך, אנחנו נשלוק את הנייר הצוואר ונמשיך לנקות באזורים נמוכים יותר. תקפידו גם כן, כשאתם שולפים את החלוק שלכם, לוודא שהעורף נקי ויש לנו חיבור מושלם. סיימנו עם החלק הזה של העורף? אנחנו נעבור לצדדים ובאמצעות אתר נקבל גם פאות מושלמות. חברים, בשלב הזה של הפאות, מה שאני רוצה על מנת לקבל תוצאות יפות זה שתעמדו מאחורי הלקוח שלכם. בסדר? מה שאנחנו נעשה, אנחנו כמו שעבדנו עם המכונה ודחפנו את המכונה לכיוון המסגרת, אנחנו נעבוד באותה טכניקה גם עם אתר. אנחנו מותחים את האור, ממקמים את אתר שלנו ושימו לב, אנחנו דוחפים לכיוון הפאה.
שבועים, אני רוצה שתתייעצו עם הלקוח שלכם בשלב הזה, אם הוא מתכוון להתגלח באותו יום, אם הוא מתכוון להישאר עם זיפים. במידה והוא מתכוון לגלח, ממש תגדירו את הפאה שלכם. אם הוא לא מתכוון להתגלח, תקפידו לשייף את הכל, ושלא ייווצרו פסים לא רצויים. שמים לב מה אנחנו עושים, אנחנו עובדים עם אתר, ממקמים אותו, ומנקים לכיוון הפאה. שימו לב איזה יופי, מתן אתם יכולים לקבל מסגרות יפות בכל אזור שאתם רוצים לעבוד בו. אתם רוצים אפילו לנקות מעל האוזן, אנחנו יכולים באותה צורה. אנחנו מותחים את האור, שימו לב, אנחנו מנקים במסגרת ליד האוזן. יופי, הצד הבא שלנו זה לעשות אותו דבר גם בצד השני. אני רוצה שתזכרו דבר מאוד חשוב. יש דבר שמבדיל בין מעצבי שיער למעצבי שיער שיודעים לב, לשים לב לפרטים הקטנים וכאלה שמעדיפים לא. אוקיי, אז גם אם אתם עובדים בזריזות וגם אם אתם עושים את כל מה שאתם עושים בשיא המקצועיות, מאוד חשוב לב תמיד לשים לב לפרטים הקטנים. כל הפרטים הקטנים האלה זה השיערות שבדרך כלל יוצאות לנו באף, או בגבות, או באוזניים, או בצוואר, או אפילו פתחתם את החלוק ומבצבצות לו שערות מהחולצה. שימו לב לפרטים הקטנים האלה, הלקוח שלכם מאוד יעריך אתכם על זה שאתם גם מנקים את האזורים האלה. ומה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו באמצעות המכונת פיניש, אנחנו נעשה אוברול על כל הקטנות האלה. בסדר? אז אני רוצה שגם אתם, כל הכוח שיושב אצלכם בכיסא, תציצו לאזורים האלה. שערות באף, שערות באוזניים, צוואר, קבלו ניקיון מקסימלי, אני מבטיח לכם לקוח שלא יזוז מכם אף פעם. יופי חברים, אני רוצה שתקפידו כל הזמן שאתם עובדים, כמו שאתם שמים לב, אנחנו מתלכלכים מאוד מהר בעבודה שלנו, אז תקפידו לעבוד כל הזמן, אוקיי, עם המנקה שלנו, בקלי קלות, תדליקו פן, תקפידו, לנקות את כל השיער שהצטבר ולעבוד בניקיון, שזה חלק מאוד מאוד חשוב בתספורות דברים. נסכם את מה שראינו היום. תראה, היום למדנו איך לשלוט בכל הכלים שעומדים לרשותנו במספרה. בעזרת מכונות תספורת, מכונות פיניש, איך לעבוד עם אתר על מנת לקבל מסגרות יפות. תראה, ככל שאתם תעבדו עם הכלים האלה, יותר תעבדו עם תספורות גברים, אתם תראו שאתם מפתחים קורדינציה וזריזות בידיים. תספורות שלכם ירוצו הרבה יותר מהר. אני מקווה שנהניתם מהשיעור כמו שאני נהניתי, ונתראה בשיעור הבא.